בוקר טוב לכם, צופים יקרים וצופות יקרות, ברוכים הבאים. אנחנו בתוכנית הבוקר, בועז גולן נמצא היום באילת, משדר לכם משם. אני פה ביחד עם קרמי אור, ואני רוצה להתחיל איתכם עם איזה משהו קטן. תראו, מה מספרים לכם הפוליטיקאים ששייכים למחנה רק לא ביבי? המשק קורס, העם רעב, המגזר העסקי מתמוטט, נכון? רוצים את האמת? רק אמת, מספרים. אתמול פורסם שההכנסות ממסים ירדו השנה בפחות מ-6%. אני אחזור על זה, פחות מ-6%. אם המשק היה בקריסה, לא היו הכנסות ממסים. כשאין רווחים, לא משלמים מס. אבל היו עסקאות והיו רווחים כמעט כמו בשנה רגילה. בכמה ירדה הפעילות העסקית השנה? 2.4% בלבד. ירידה מהנמוכות ביותר בעולם. מה קורה כשהמשק קורס, כשהכל מתמוטט? בכמה צריכה הפעילות העסקית לרדת? 10%, 5%, 15% יותר? 2.4% בלבד. אז למה משקרים לכם? כי בדברי אמת הם לא יוכלו לנצח את נתניהו. אז משקרים ומגזימים ומעוותים את המציאות. במי הם פוגעים? בעסקים ובמובטלים. בכל מי שצריכים אופטימיות כדי לצאת מהמשבר. אבל במקום אופטימיות, העסקים והמובטלים מקבלים למוח את הרעל התודעתי של מעוותי המציאות. אל תאמינו להם. תראו, לא הכל ורוד. יש קורונה, יש משבר, אבל במדינת ישראל, למרות תקשורת תעמולה עוינת ולמרות פוליטיקאים חסרי אחריות, המשבר מנוהל טוב יותר מרוב המדינות בפער. והחיסונים, כן, כן, החיסונים שאתם לא אוהבים לשמוע עליהם, החיסונים האלה שבגללם מכל העולם מביטים בנו מקינה, ומתים ללמוד מנתניהו איך הוא עושה את זה. החיסונים האלה יובילו אותנו בשנה הקרובה לצמיחה חסרת תקדים. צמיחה שתתחיל עם תנאים אופטימליים, עם הכנסות גבוהות ממסים, ומגזר עסקי שמקבל נקודת פתיחה ותזמון שאין כמוהם בעולם כולו. ואני רוצה להגיד אחרי הפתח הזה, בוקר טוב לקרמי אור שנמצאת איתי באולפן, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אני מבין שאת ככה משיחה שעשינו קצרה מחוץ לאולפן לפני התוכנית, שאת לא כל כך מסכימה איתי בעניין הזה. נכון, אני חושבת שמעבר למספרים יש עניין של תרבות. תרבות העבודה במדינת ישראל בשנה האחרונה צללה. זה לא רק שאנחנו מעמיסים על עצמנו 20% של מגזר ציבורי שהתועלת שלו לפעמים מוטלת באיזשהו ספק, והיעילות שלו והגודל שלו מוטלת בספק, אנחנו גם מניעים אנשים פרטיים ללא לעבוד. זאת אומרת, בעיניי יש פה איזשהו עניין של תגמול מתמשך בעד ישיבה בבית, וזה יפה מאוד שיש מספרים על הנייר, אבל בסוף אנשים בבעיה, וכידוע אני מתעסקת באנשים ביומיום, אני פוגשת אותם, ואנשים עובדי עצות. אגב, לפני שאני אגיב על הדברים שלך, את מתעסקת באנשים ביומיום, אז תספרי לנו בחצי דקה מה את עושה. אז אני יועצת כלכלית, ובשנים האחרונות אני מנהלת מיזמים להשכלה פיננסית עם ארגונים גדולים, בעיקר מתוך הידיעה הברורה, אחרי כמעט 15 שנה בתחום, שאושר ואושר הולכים ביחד, זאת לא קלישאה, ושצריך שעם ישראל ידע לנהל את, את הזמן שלו, את הכסף שלו, בצורה מיטבית, בעולם שהוא סופר משתנה, זאת אומרת, הכלים הם כלים חדשים. ולכן אני אומרת, מתוך המפגש שלי עם, עם האנשים והאנשים והמשפחות בשנה האחרונה, אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה כי צריך להניע את הגלגלים. כן, אני אגיד לך משהו. קודם כל, אני לא מקבל את הגישה של אלה מספרים על הנייר, אבל האנשים בפועל. כי מה המספרים האלה בנייר אומרים? המספרים האלה על הנייר זה המספרים שמייצגים את מה שקורה בכלכלה. כשאני אומר שהכלכלה ירדה רק ב-2.4%, אני אומר שכמעט כל המשק ייצר את מה שהוא מייצר, את מה שהוא ייצר בשנים קודמות, לפני הקורונה. השאלה אם זה כל המשק או שזה חלקים מסוימים במשק, תראי, שקצת מנותקים מהשטח. אני אגיד לך, היה לי רעיון בתוכנית בוקר עם מתן כהנה, והוא אמר לי, אמרתי לו את הדברים האלה, והוא אומר לי, תספר את זה לעסקים שנסגרו. אמרתי לו, זה פופוליזם זול. למה? כי עסקים יש עסקים שנסגרו השנה, ונסגרו יותר עסקים משנים קודמות. אבל יש קורונה. עכשיו תראי, אני אגיד לך עוד משהו. אני הייתי בדעה שלך, באמת, בתחילת הקורונה, ככה מרץ אפריל, אני גם יצאתי בחריפות נגד מודל החל"ת ונגד דמי אבטלה, ואמרתי, לא נגד דמי אבטלה, נגד בעיקר החל"ת, ואמרתי, זה מעודד אנשים לא לחזור לעבודה. אבל, ראיינתי פה באולפן הזה גם את מנכ״ל ער"ן, שדיווח על פי 3, פי 4 שיחות מצוקה שהם מקבלים, ועל התאבדויות.
ממש התאבדויות של אנשים. וריאנתי פה מישהו שמתעסק בדרי רחוב. והוא סיפר לי על הערכויות שלהם, ועל אנשים שהופכים לדרי רחוב ככה מהיום למחר. ופתאום הבנתי שיש נזק במודל החל"ת, אין ספק בזה. אבל פתאום הבנתי שיכול להיות, ואני אומר יכול להיות, כי אנחנו לא יודעים הכל, אנחנו בטח גם לא נמצאים ברמה של מקבלי החלטות, ששם יש הרבה יותר ידע ממה שיש לנו פה, אבל יכול להיות שהאבטלה והחל"ת האלה, שגרמו נזק בתחום התעסוקתי, ללא ספק, הצילו הרבה הרבה משפחות, את יודעת, ממש מלהגיע לרחוב, מלהגיע לעוני, לרעה ולהתאבדויות. ואם זה הרווח שהיה לנו מהחל"ת הזה, זה שווה את הנזק בתחום התעסוקתי. זה אחד. דבר שני, אני חושב שהממשלה הרי רצתה להגיש תוכנית כלכלית, רצתה להעביר תוכנית כלכלית, כשבתוכנית הכלכלית הזאת יש תמריצים. אבל גנץ לא מוכן, כי הוא חושב שזה כלכלת בחירות. לא מעניין אותו המשק, לא מעניין אותו עסקים, מעניין אותו שנתניהו לא ייבחר. ומנדלבליט עומד מאחוריו, ולכן התוכנית לא עוברת, ולכן אין תמריצים לתעסוקה. אז יש פה שני צדדים. יש פה באמת את עניין הכלכלה שיכול מאוד להיות שלא נעצרה באופן קיצוני. אבל יש פה את העניין של אנשים שנמצאים באיזושהי תודעה שהכל יהיה בסדר, כי המדינה תפתור את הכל. וכאן אני מסכימה שיש עסקים שהייתה בהם בועה ויכול מאוד שלא, יכול מאוד להיות שלא צריכים להיות כאן, ואנחנו יודעים מה זה כלכלת שוק. בסדר? אני בעד כלכלת שוק, ויש עסקים שצריכים להיסגר. הכל שאלה של האם המדינה נותנת יד לפתיחת קווי אשראי, למשל, קווי אשראי שיכולים לקבור משפחות הרבה יותר מאשר אותה הצלה שכרגע נתנו להם בדמותה של הלוואה נוחה. זאת אומרת, המודל הוא מודל הרבה יותר רחב מחל"ת ואבטלה. המודל הוא מודל שבו גם נותנים סיוע בדרכים שלא בהכרח יקדמו את העסקים או את האנשים בבית, בכלכלה הפרטית שלהם. על זה יש לי השגה. כן, אבל את יודעת שבתחילת המשבר, אם את זוכרת, הכסף לא עבר לעסקים. בתחילת המשבר הייתה בעיה, עד שישראל כץ נכנס למשרד האוצר, היה שם את שאול מרידור, והכספים, וקרן טרנר, והכספים פשוט לא עברו לעסקים, המענקים לא עברו ולא נכון, הגיעו. נכון, הייתה אפליה חד משמעית בין שכירים לבין עצמאים. נכון, והיה צריך לבוא ולתת ממש, את יודעת, מכה בראש לכמה אנשים שם, ולהגיד, חבר'ה, תתחילו להעביר את הכסף. נכון. עכשיו, ככל שהמודל יותר מסובך, קורונה זה מקרה חירום. נכון. אני זוכר בפברואר, מרץ, השווקים קרסו וכולם היו בפאניקה. היה מצב חירום. ובמצב חירום, היה צריך לתת את הכסף מיידית לאנשים. אבל עכשיו גם לוקחים אותו חזרה מחלק מהאנשים בריבית דריבית. זאת אומרת, אני נתקלת באותם בעלי עסקים שבגלל אחוז או שניים או שלושה, עכשיו מודיעים להם שהכסף שלהם, בעצם הכסף שהם השתמשו בו למחיה, שבאמת היה הצלה, כמו שאתה אומר, פתאום צריכים לשלם אותו בריבית דריבית קדימה. מה זאת אומרת, להחזיר אותו? כן. כי הם לא בדיוק עמדו בקריטריון של 40% או 25%. זאת אומרת, המודל שבנו הוא מודל סופר מורכב, והוא מודל שמאוד קשה לאזרח הפשוט להבין. אם להגיש, אני יכולה להגיד על עצמי, כתוב לי, את זכאית כן. לתגישי, אני מדברת עם הרואה חשבון שלי, אומר לי, חסרים לך 2%. אם לא היית מוציאה עוד שתי קבלות, הייתי יכולה לקבל סיוע בלא מעט כסף. כן. אז יש אנשים שבאמת ספרו את זה מראש, ולא הוציאו את אותם קבלות, ועברו לעבוד בשחור, ואנחנו יודעים כמה המשק עבר לעבוד בשחור בשנה האחרונה. ומצד שני, אנחנו נמצאים במקום שבו, מי שכבר קיבל, לפעמים צריך להחזיר. כן. אז מושכים פה בשני הקצוות של החבל, ובטח לא מעודדים ליצור ולעשות ולהרוויח. כן, תראה, אני מסכים שיש בעיות, ללא ספק יש בעיות, חלק מהם את מציינת אותם, אבל את יודעת, הרבה פעמים אנחנו דורשים איזושהי מושלמות, אנחנו דורשים מושלמות מהממשלה, אנחנו לא עושים הרבה, האמת, הרבה פעמים בשביל המושלמות הזאת, אבל אנחנו דורשים מהם להיות מושלמים. אני חושב באמת בשורה התחתונה, תראה, את מסתכלת על השורה התחתונה, הכנסות ממסים ירדו רק ב6%. בצמיחה שלילית אמנם, בקורונה אנחנו מהטובים בעולם. בתחזיות צמיחה לשנה הבאה אנחנו מהטובים בעולם. בחיסונים אנחנו הטובים בעולם. זאת אומרת, בכל כך, יחס חוב תוצר, החוב שלנו,
מהנמוכים בעולם יחסית לתוצר. זאת אומרת, בכל הפרמטרים האלה, הממשלה צריכה לדאוג לכלכלה, גם לאנשים בסוף. נוצרו פערים חברתיים בקורונה, במשבר הזה, ויש הרבה דברים שיצטרכו לתקן אחר כך. בהתמודדות עם המשבר, לדעתי, ואני יודע שחלק לא מסכימים איתי, בהתמודדות עם המשבר אנחנו במקומות הטובים, ומה שמפריע לי, קרמי, זה שיש פוליטיקאים שאני אומר להם, תנו מילה טובה לממשלה על הכלכלה, תנו מילה טובה, ותנו מילה טובה, ואת יודעת, ותעביר ביקורת, אבל רגע, יש לנו את, יש לנו הרכב את רן רזניק, אז אנחנו נעשה הפסקה שנייה. אנחנו עם רן רזניק, כתב בכיר ופרשן בריאות של, של ישראל היום. רן, בוקר טוב לך. אהלן, בוקר טוב. אני מתנצל על ההמתנה שהמתנת לנו. תן לנו איזה תקציר קורונה, מה קורה היום? אני מבין שהתחלואה בירידה, החיסונים עובדים. הנה, אתה יכול לתת את התקציר במקומי, אם אתה כבר אומר. אוקיי, אין לי, משרד הבריאות אתם מפרסמים נתונים, הנתונים שיש והם לא רשמיים, הם של 2,870 מאומתים חדשים ביממה האחרונה. אנחנו ב-5,933, כמעט 6,000 מתים מקורונה בישראל, 664 מושפזים במצב קשה וקריטי, מתוכם כ-200 שמים. אם דיברתם על החיסונים קודם, אז 5 מיליון ישראלים חוסנו. אנחנו כבר יודעים את הנתון הזה, הוא לא השתנה בצורה מהותית לקורונה. מתוכם כמעט כבר 4 מיליון בשתי מנות. יפה, אני הבנתי שפרופסור ראש אומר הבוקר שלא צפוי סגר או החמרות לא לפני הבחירות וגם לא בפסח. נכון לעכשיו, גם דיברה על זה אתמול דוקטור שרון אלרועי פרייס, לא צפויות הגבלות לפני הבחירות, ובוא, מותר להיות קצת צינים בעניין הזה, בכל מקום. לפני הבחירות לא יהיו הגבלות בכל מקרה, וזה לא קשור כבר בנקודה הזאת לנתונים. אני לא חושב שמישהו יוכל לעשות את זה, או אפילו יעז לעשות את זה. לגבי פסח, משרד הבריאות עוד לא קבע ולא החליט, הנטייה היא עכשיו, לפי הנתונים, לא להוסיף עוד הגבלות, כי אני מזכיר, יש הגבלות. יש הגבלות לכמה אפשר להיות אנשים במקום סגור ופתוח, ואת זה הם לא ישנו, אבל אני חושב שהם לא יחמירו ולא יגבילו יותר מזה, והמשמעות היא, נכון לעכשיו, שאפשר יהיה לחגוג את פסח במשפחות מעבר לגרעיניות, אולי לא כמו סדרים שחלק מהמשפחות היו רגילים להם בשנים קודמות של עשרות אנשים. נדמה לי שזה לא יהיה מותר, אבל פסח יהיה דומה להיות רגיל. כן, נכון להגיד שכרגע, בעיקר בזכות החיסונים שאני מניח שהם הגורם המרכזי לירידה בתחלואה, בפרט כשאנחנו פותחים את המשק, נכון יהיה להגיד שיש יותר סיכוי להמשך הקלות? כן. כרגע לא מתוכננות עוד הקלות. כרגע משרד הבריאות רוצה לבדוק על פי התוכנית של משרד הבריאות, ועד עכשיו הוא עמד בזה בצורה די טובה. צריכים לחלוף לפחות שבועיים מכל צעד שנוקטים, והפתיחה המשמעותית האחרונה הייתה נכון בתחילת השבוע, וצריך לחכות שבועיים ממנה כדי לראות איך זה משפיע. אז עד אז אני לא חושב שצפויות להיות הקלות משמעותיות, ואולי אפילו בכלל. כן. טוב, סך הכל פותחים עם בהחלט בשורות טובות, החיסונים עובדים. יש אגב סטטיסטיקה לגבי החיסונים, 95-97% מהחולים היום הם כאלה שלא מחוסנים, נכון? כמה מחוסנים יש חולים? 3-5%? יודעים על כמה זה עומד? רוב החולים הקשים הם לא מחוסנים בכלל, או לא קיבלו את המנה השנייה, ונגזרת מזה גם שגיל החולים הקשים והקריטיים יורד, כן? ויותר ויותר צעירים או צעירים יחסית חולים קשה בקורונה מאשר קודם, וזה אולי ננצל את הבמה הזאת, או גם את הבמה הזו, לקריאה, לכו להתחסן. עדיין, יותר ממיליון ישראלים לא קיבלו מנות חיסון, לא קיבלו חיסון בכלל, לא באו להתחסן, והם כבר יכולים להתחסן. זה הרבה מאוד ישראלים שלא התחסנו,
צריך גם להסתכל על הצד הזה, ולא רק להדהד את הצד החיובי, ואולי לצאת מפה בקריאה, לכו להתחסן. כן, חייכתי כי רציתי לשאול אותך אם תרצה לסיים איתי את הדברים האלה בקריאה, לכו להתחסן, ועשית כן, את זה גם בלעדיי. רן רזניק, כתב בכיר ופרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה, יום טוב. יום טוב. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים לרעיון מאוד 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 מעניין שלא כדאי לכם לפספס, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, אנחנו עוד מעט נהיה עם רעיון עם ענת גופשטיין. ענת עדיין לא על הקו, תכף היא תהיה איתנו והיא תדבר איתנו על התיאור הלאומיני, משהו שאנחנו תכף נדבר עליו ואתם תשמעו נתונים פשוט, פשוט מדהימים. בואו נמשיך את שיחתנו מקודם, כן. כי ככה קטענו אותה כן. באמצע. כן. אז אחד הדברים המדהימים זה לראות, למשל, שהמורים טוענים שאין להם מספיק משכורת. מצד שני, אתה שומע משכורת ממוצעת, 13 ומשהו אלף שקלים, וזה בדיוק מה שאני אומרת על המשק. זאת אומרת, אנחנו שומעים נתונים מעולים, השאלה איך החלוקה. כי בהחלט מורים צעירים לא מתוגמלים מספיק. לעומתם, מורים מאוד מאוד ותיקים, מתוגמלים נהדר, ואפילו הפנסיה התקציבית שלהם אפשר לחיות ממנה בכבוד. ופה הפערים. בדיוק כמו שאנחנו רואים בעיניי במשק את הפער בין אותם מספרים שנכון, יש מעט מאוד ירידה מהכנסות ממיסים, והמשק מתחיל, כן. ממשיך להתקדם, והרכבת הזאת דוהרת. מצד שני, האנשים בבית לא מרגישים כן. את זה, וזה זה בדיוק הפער. זה פחות קשור אבל לקורונה, הכל קשור לקורונה, אבל זה משהו יותר כללי. נמשיך לדבר על הפערים האלה, כי יש איתנו על הקו את ענת גופשטיין. ענת, בוקר טוב בוקר לך. בוקר טוב, בוקר טוב. ענת, אתמול דיברתי עם ענת והייתה לנו שיחה מרתקת בדרך לעבודה ככה ברכב, אני מדבר איתה ואני שוקע בשיחה הזאת ופשוט מדהים. ענת, ארגון להבה, גם אשתו של בנצי גופשטיין, נכון? נכון, אני ראש מערך הטיפול בארגון להבה. כן. ואני רציתי לדבר איתך היום כי אני ראיתי ציוץ אתמול של בנצי גופשטיין בטוויטר, שהוא מדבר על האונס של בת ה-16, שלא מדברים עליו בעצם. אף אחד לא מדבר עליו כי פוליטיקלי... כי יש הסתרה כי... של פשיעה לאומנית. כן. כי בתקשורת ובמשטרה יש הסתרה. הוא לא ייקרא ערבי כשאתמול בגלי צהל, בטוויטר, היה להם שתי הודעות, רב יטריד באיזשהו תלמוד תורה, וצעיר יטריד בת שש. מי זה הצעיר? כולנו יודעים מי זה הצעיר, גם אם הוא בן 50 הוא יהפוך לצעיר. אסור לדבר על ערבים, אסור לדבר על הטרור הלאומיני שהוא קיים, וזה הבעיה שלנו. טרור לאומיני, אני חייב להגיד שאתמול פעם ראשונה שמעתי את ה... את ה... המונח את המושג. הזה, את המושג הזה, תיאור לאומיני. תגידי, אתם בעצם בארגון להבה מטפלים בהרבה מקרים, גם של טרור לאומיני בעצם, של... אנחנו מטפלים בנושא של התבוללות. התבוללות, לצערנו, במדינת ישראל, רוב המקרים של התבוללות, בעצם זה לא אהבה, זה ניצול ומצוקה. ניצול, בן אדם שקשה לו, דיברתם על ניצול כלכלי, אז לצד נערות קטינות, בנות 12-13 שנפגעות, גם ניצול של נשים חד-הוריות למשל, זו תופעה מאוד מאוד רחבה, שמנוצלות שקשה להם, ויש מי שמנצל את הקושי הזה, ואז קם אבא לילדים ואומר, ערבי מגדל את הילדים שלי, מה אני עושה? אבא שאתמול התקשר אליי, הערבי מנסה להסלם את הבן שלי, בן 7, ואנחנו עושים על זה עכשיו מאבק בבית משפט, אנחנו נעשה, אנחנו כל יום. אז אנחנו מטפלים גם בנושא של התבוללות, גם בנושא של ניצול בנות שאין להם מענה. ההורים מגיעים אלינו בוכים, כואבים, על בנות 13, אונס של נערה בת 13, אונס אכזרי. בחולות ראשון לציון לפני 3 שנים, התיק נסגר.
ועשינו מאבק מאוד מאוד גדול על זה. התיק נסגר כי הם ערבים, נקודה. הילדה הזאת מקבלת תרופות חצי שנה, במשך חצי שנה נגד זיהום, אבל אין מי שיכיר בתופעה, אין מי שיכיר בזה שהיא נפגעה. היא מחפשת רק צדק. תגידי, ענת, בכמה מקרים אתם מכירים של פגיעות מיניות על ידי ערבים ביהודיות? אני אגיד לך שאנחנו מקבלים 5-6 מקרים ליום בחמ"ל שלנו, במוקד שלנו. 5-6 מקרים ליום? כל יום? ליום, שהם גם הנושא של התבוללות וגם הנושא של מצוקה. לצערנו אין לנו זמן לעסוק בסטטיסטיקות. גם המשטרה לא תוציא לך כמה ערבים פגעו ביהודיות. אסור לדבר על זה. אסור לדבר על אלימות בחברה הערבית. כשאנחנו זעקנו על אלימות בחברה הערבית, אז כולם אמרו שאנחנו גזענים. היום כולם יודעים שלא רק הדרום הוא אדום, אלא כל המדינה בוערת, ומדינת ישראל תומנת את הראש באדמה. וזה קורה כל הזמן. ענת, אנחנו מכירים בהיסטוריה העולמית באמת ניצול של נשים בזמני מלחמה. אנחנו מכירים את ההיסטוריה, אנחנו יודעים שנשים מנוצלות לטובת תעמולה והתאמרות ואכזריות. איך את מסבירה את זה שדווקא במדינת ישראל אצל יהודים שעברו תלאות לא רבות גם בעניין הזה בכל השנים בהיסטוריה, הנושא הזה מושתק? הנושא הזה מושתק כי יש פה מגמה של השמאל, של רפורמים, להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה. ויש מגמה, הכל פתאום נעשה ספק, גם הנושא הלאומני, גם הנושא המגדרי, יש תשטוש של כל, חושבים שכולנו מטומטמים ולא מבינים, אבל כולם רואים את האמת. הרי הוא מכיר בנושא הזה של מקומות של סכסוך, בין אומות יש טרור לאומני, אבל מדינת ישראל, ויש להם עניין גם לאנוס את הכופרים, ג'יהאד, זה קורה בכל העולם, זה קורה באירופה, אבל פה אסור לדבר על זה. וטוב שיש את ערוץ 20, שמדבר על זה בגאון, שמרים את הזהות היהודית בגאון, ולא מפחד לדבר על זה. כן, אסור לדבר על זה, וגם אסור לדבר על עוד תופעה בעצם. אתם בלהבה בעצם עסוקים גם בחילוץ נשים יהודיות, נכון, מכפרים ערבים, נכון, אחרי שהם נכלאו שם בעצם, והבעל, נכון, אוסר עליהם לצאת מהכפר. בכמה מקרים מדובר? אתם פועלים כבר בערך עשור, בכמה מקרים מדובר? אנחנו פועלים, תראה, אני יכולה להגיד לך שאנחנו היה לפני 40 שנה יד לאחיות בקריית ארבע, היה דירה שבו היו מחלצים נשים, הרב כהנה הקים את זה, והם מביאים אותם, וברוך השם היום כבר יש כבר דור שני ושלישי של נשים שחולצו. זה משהו שעסקנו לאורך השנים. היה לנו הוסטל של משרד הרווחה, ובו היינו מביאים נערות בסיכון, ובו היינו מביאים את הבנות האלה. לפני כעשור היה אסור לנו לדבר על זה, ובנצי החליט שאנחנו ראה את מה שהולך בעצם להיות פה במדינה, ואמר, אני אדבר על זה. ונאלצנו לצאת מאותו מקום, הוסטל שהקמנו, והקמנו את ארגון להבה, מאז יצא מתוק, איך אומרים, ככל שיענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אנחנו עושים בנושא של שיקום, של הוצאה, להוציא מהכפר, באמת, זה פעולה פחד פעמית. להוציא לה את הערבים מהראש, להעמיד אותה על הרגליים. אני מדברת איתך על בת שעשינו לה לפני 10 שנים, הוצאנו אותה, ושנה שעברה עשינו גם בר מצווה וגם בת מצווה לילדים. הם הגיעו לנו בני שנתיים ושלוש, והיום סליחה, הם כבר גדולים. רגע, סליחה, אני חייב לשאול משהו. בר מצווה או ברק מצווה? לא. אנחנו יודעים להבחין בין אדם לבהמה. אנחנו לא רפורמים. אין דבר כזה ברק מצווה, וזה הבעיה. הנושא הזה של הרפורמים, התשטוש של כל הגבולות, משהו פה השתגע. הקעקוע הזה של, הם הורסים את המשפחה, הם הורסים הכל. יש פה מגמה להרוס את הכל, ואנחנו חייבים להניף את הדגל היהודי, הדגל המוסרי, הדגל הנורמלי של משפחה, יהדות, בגאון. כן.
אגב, אני רוצה לשאול, אני רוצה לחזור רגע לשאלה שלי. שוב, את יודעת, הנושא הזה של חילוץ נשים מכפרים ערבים מטריד אותי, כי בעצם בעולם נורמלי אתם הייתם צריכים ללכת למשטרה, לדווח על אישה שיצרה אתכם קשר, והיא כלואה בבית בעלה או המשפחה שלו, אסור לה לצאת משם, והמשטרה אמורה לחלץ אותה. המשטרה אמורה לחלץ אותה, זה נכון. המשטרה אמורה לחלץ. המשטרה עושה משהו או שהם לא עושים כלום והכל עליכם? שבדרך כלל במקרים האלה המשטרה לא כל כך, אין לה מוטיבציה. כמובן, אם יש מקרה, יש לי מקרה שהגענו, ילדה בת 12, חודש אחרי בת מצווה. האימא שלה, היא נעלמה, האימא שלה אומרת, באה למשטרה, משטרת רמת גן, ואומרת לה, ערבי מנצל את הבת שלי. ואומר לה, גברת, ערבי בן 40, גברת, את גזענית, אני אעצור אותך. האימא הבינה שמהמשטרה לא תבוא הישועה. אחרי שבוע מצאנו את הילדה הזאת בהתערבות של חבר הכנסת סמוטריץ', היינו צריכים ללחוץ על המשטרה שימצאו את הילדה הזאת שנעלמה, שמנוצלת על ילדי ערבי בן 40, ילדה בת 12, מצאו אותה במזרח ירושלים. ההורים... בדרך כלל המשטרה לא נותנת מענה, ולכן אנחנו נותנים את המענה המשפטי. אנחנו הולכים עם עורך דין, אנחנו צריכים עורך דין בשביל שהמשטרה תעשה את תפקידה. כן. בנות שמגיעות, אישה שהגיעה למשטרה, אישה, אימא לחמישה ילדים, יועצת בבית ספר, אומרת, הערבי שעבד אצלנו זה פגע בי, והוא אומר לגברת, את נהנית, זה קרה במשטרת מוריה. התיק הזה עומד על שלו, עומד עדיין בלי כלום, כי היא לא מוכנה להתקרב יותר למשטרה. ואין, המשטרה לא נותנת מענה למקרים האלה, ובשביל זה יש אותנו. אנחנו, אני בדרך כלל, אני מטפלת, יש לנו עוד מטפלים, יש לנו עורכי דין, ואנחנו נלחמים. ואנחנו נלחמים לתת לבנות האלה, לתת להורים שלהם מענה. כן, ואני... גם מנחת הורים. אנחנו משתדלים לעשות מה שאפשר במקום, במדינה שהמוסר שלה הפך להיות, סליחה, לביטוי סדום ועמורה. ואני חוזר על שני נתונים שבעיניי מאוד משמעותיים. אחד, מדובר בעיקר על נערות ונשים במצוקה. ושתיים, אתם בעצם טיפלתם ב, לא בעשרות, אלא במאות. זאת אומרת, חילצתם מאות נשים מכפרים ערבים, שזה נתון... כן, כן. מטורף. זה לא... בעשור, זה נתון כאילו מטורף. בכפר, זה פה, ירושלים, מזרח ירושלים, זה קורה בכל מקום. בארמון הנציב, בתל אביב, זה לאו דווקא, זה יכול להיות כפר, אבל המדיניות זה של כפר. זה להחזיר אותם ליהדות, לעשות השווה כן. ליהדות, שזה תהליך, להרים אותם על הרגליים, זה לא רק הוצאה. מה את יכולה לספר לנו על אותה אישה שהוחזרה לארץ במעורבות הממשלה שחצתה את הגבול לסוריה? מה שמותר לספר, מה שאפשר? מה שאני יודעת מגורמים שטיפלו בה, שהיא עברה מקרה של פגיעה בתוך המשפחה, לא נתנו לה מענה, לא קיבלה מענה כנראה כמו שצריך, גם מהחברה. היא מורדת, יש הרבה נוער שמורד, והחברה לא יודעת איך להתייחס לזה. היא מורדת בעקבות בעצם פגיעה מינית והידרדרות... זה הרקע מתוקה אישית. כן, כן, כן. ומה לעשות, פדיון שבועים זה דבר חשוב, עד כמה שזה כואב וקשה. כן. צריך לעזור, לעזור לבנות המסכנות האלה. הן לא עושות את זה מתוך דעת, הן לא מבינות. הן לא יודעות להבחין בין טוב ורע. כן. באמת מדובר בנערות קטינות, נערות שהגורל שלהם נקבע בגיל 12-13. כן. ואחר כך אין מי שייתן להם מענה, כי מדינת ישראל, בת שנכנסת להוסטל למשל, בת בבית חרדי, הכניסו אותה להוסטל חילוני, שמעודד התבוללות, שמעודד כן. את הקשר הזה עם אותו ערבי שמנצל אותה. בגיל 18 היא תגיע לכפר עם שני ילדים, שלושה, עכשיו כן. קשה לצאת. מאוד מאוד קשה לצאת. תשמעי, זה ענת. זה שווי נפשי יותר. אנחנו, את יודעת, חיים במדינה ששר בממשלה אומר שצריך להגביל את הילודה, כי אנחנו
השטח של המדינה יצטמצם, ולכן צריך להגביל ילודה יהודית. את יודעת, אנחנו... והוא מקבל מחיאות כפיים, כנראה מהאנשים, אני לא יודע אם שילמו להם לבוא, לא שילמו להם לבוא, אבל הוא גם מקבל מהם מחיאות כפיים, וחבר כנסת מיש עתיד שנמצא בפאנל הזה, טוען שהוא מחא כפיים מתוך נימוס, למרות שהוא לא מסכים עם הדברים, וחבר כנסת חרדי שנמצא בפאנל הזה, לא אומר מילה, שותק. נכון. זה מטורף, זה מטורף. אז בעולם כזה, אני חושב שהתפקיד שלכם מאוד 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 חיוני ונחוץ. ענת גופשטיין, תודה רבה לך על הרעיון, אני חייב להגיד מטלטל הזה, שחייבים לשמוע אותו. תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם אחרי הרעיון, אני חייב להגיד, מטלטל מאוד קודם עם ענת גופשטיין על הטרור הלאומיני. למדתי מונח חדש, מונח קיים, מונח שמשתיקים. כמו שענת גופשטיין אמרה, כשחלילה חרדי עושה איזשהו מעשה מגונה, אז ישר כותבים חרדי או רב או מאיפה, כשערבי עושה את זה, אז צעיר מאיזשהו מקום... זה קורה כל הזמן, ומשתיקים את זה, וגם דיווח קטן, וכמו שראיתי היום באיזה ציוץ, בעמוד 17-18, ככה כתבה קטנה בעיתון למטה, במקום בכותרות ראשיות, כמו שקוראים במקרים אחרים, כשזה יהודי חס וחלילה עושה את זה. ככה זה הפוליטיקה שלנו. קרמי, מה את אומרת על הרעיון הזה? בהחלט מטלטל, אנחנו יודעים שזה קיים. כמי שגרה צמוד לאוכלוסייה ערבית ומדי פעם גם התחככה בהם בעניין המקצועי ככה לשיפוצים, ואכן יש תעוזה מאוד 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 גדולה. אני חושבת שכולנו צריכים גם לפקוח כן. את העיניים מסביב, לא רק לחכות שהמדינה תושיע אותנו, אלא באמת להסתכל על אחיותינו, להסתכל על שכנותינו, ולראות איפה יש את הבטן הרכה, כן. ולנסות... לפקוח. כן. לפקוח עיניים מסביב, לא על מי שנפגע, על מי שפוטנציאלי ייפגע. בדיוק. ולטפל כדי למנוע, בהחלט. אנחנו עם ברדוגו על הקו? כן, בוקר טוב. בוקר טוב, ברדוגו, מה שלומך? ברוך השם, יום יום. תעשה לי סדר, אני כבר לא מבין שום דבר במערכת הפוליטית, מי שלא מדבר עולה, מי שמדבר יורד, אף אחד לא יושב עם אף אחד, כולם רוצים להיות ראשי ממשלה. מה תעשה לנו סדר? תראה, זה מאוד מורכב, אבל זה מאוד פשוט. זו אסטרטגיית בחירות שצלחה עד עכשיו למטה המשותף של לפיד, ליברמן, שר, שזאת הייתה תוכנית של להרדים את הבחירות. כי במתכונת של הרדמת בחירות, בדרך כלל הימין הוא זה שניזוק מהרדמת בחירות. אחוזי הצבעה של הימין שהם נמוכים, הם גורמים לכך להפסד. ראינו את זה במועד ב' של הבחירות שהימין קיבל 55 מנדטים בסך הכל, זה היה בגלל ש300,000 איש, בדרך כלל מצביעי ליכוד, נשארו בבית, ולאסטרטגיה הזו נכנס יאיר לפיד, ולכן הוא שותק. הוא שותק כדי להרדים את השטח הליכודי, הוא גם לא מודיע שהוא מועמד לראשות ממשלה כדי לא לייצר קטטה בינו לבין נתניהו, קטטה שבדרך כלל מובילה לעליית מה שנקרא מוטיבציית הצבעה וחשיפה של כל מיני דברים שהימין חושש מהם, כמו אותה אמירה של מיקי לוי מאתמול או בשלשום שאומרת שאנחנו נשאר עם המשותפת ואפילו נמנה אותם לשרים בממשלה. כשאתה לא מתמודד, כשאתה לא מדבר, אז זה דברים שכאלה יוצאים. ואז הם יצרו מבנה למסגרת הזו מביא גדעון סער, את אותה מסגרת. אני אעשה את הקטטה בתוך הימין, מימין לנתניהו, אני אצור לו, אני אעשה לו את ההסך הדעת הזה הימני, על ידי כך אני אגוף ואקח משם קולות שיחשבו שהקטטה היא באמת בין אנשי ימין, וברגע האמת שאנחנו נקום ב-24 לחודש, יהיה מה שאמר ליברמן, המפלגה הגדולה, קרי יאיר לפיד, הוא זה שיהיה ראש הממשלה. זו תוכנית סדורה מאוד מסודרת שעד עכשיו עבדה ואפילו עבדה מצוין. מרגע שהיא... יעקב, יש לי שאלה. כן.
למה זה בכלל קורה? זאת אומרת, איפה נמצא הבוחר? למה הבוחרים לא מבינים את הטריק הזה, לא שואלים את הפוליטיקאים שלהם מה בדעתם לעשות עם המנדטים שהם ייתנו להם? איפה נמצא הקשר הזה, אם יש בכלל, בכל מועדי הבחירות האלה, בין הבוחר לבין הפוליטיקאי? זאת אומרת, נדמה שהם משחקים באיזשהו עולם משלהם, ואנחנו בכלל לא קשורים. תראי, קודם כל זו שאלה מצוינת, אבל למה אנחנו קונים קוקה קולה ולא קונים זירו? למה את, כשאת הולכת למכולת, את קונה מוצר ולא את המוצר של רמי לוי, או של מוצר מקומי של סופר פארם, למרות שאת יודעת בפה מלא ובהכרה שזה מיוצר באותו מפעל, עם אותם חומרים, ואפילו באותה מכונה, רק זה ארוז אחד עם המותג הבינלאומי, והשני ארוז עם המותג של המקומי, של החנות המקומית, ופער המחירים ביניהם הוא מאוד גדול. יש מה שנקרא הנדסת תודעה, הציבור חי בהנדסת תודעה, ולהנדסת התודעה הזו יש משמעות מאוד גדולה. רוב הציבור הוא לא כמוך, כמוני, כמו ארז, כמים, מכירים כל פרט, רואים כל ידיעה, מבינים את המושגים. אלה אנשים קמים לעמל יומם, והם בערב נרגעים לכמה דקות מול הטלוויזיה, צורכים את היכולת שלהם להבין מכיתי עיתונות, כאלה שמתגלגלים פה ברכבת, שם במשרד, והם מהנדסים להם את התודעה לאורך זמן, וזה חלק גדול מהמרכיב הישראלי. זה לא שחלילה הציבור מטומטם, אלא הציבור מהונדס תודעה. מה ישבור את זה? במערכת הבחירות הזו יש עוצמה אדירה של התקשורת. מעולם תקשורת לא נהגה במדינת ישראל כמו שהיא נוהגת עכשיו. הם מפלגה לכל דבר ועניין. אתמול אלקין אומר ברעיון שלו בבוקר, נדמה לי באחד מערוצי הרדיו, הוא אומר השטח שלנו, קרי הפעילי שטח שלנו, הם מול פני הטלוויזיה. בעצם מה הוא אומר? הקצינים שלנו, ראשי המטות שלנו, ראשי הסניפים שלנו, זה אותם כתבים ואותם פרשנים ואותם מגישים שנותנים לנו את שטח האולפנים, שזה בעצם אינדוס התודעה. מה משנה את זה? רק ירידה למטה לאזרחים, ניסיון לעקוף את זה, וגם ניסיון לעקוף את אינדוס התודעה אחר. כן. תשמעי, יש עוד מפלגה חזקה מאוד, שתי מפלגות חזקות מאוד של מערכת המשפט, שנוקטות פה יום ולילה בפעולות. אתמול בערב הלורדים האלה ממפלגת הלורדים שיושבת בגבעה מדברת על כך שהם לא מבינים למה צריך להביא את החיסונים, את השמות הלא מתחסנים לרשויות, כאילו אותם לא מתחסנים לא מסכנים את הציבור. מי שחושב שאין פה נימה או נגיעה פוליטית, טועה טעות גדולה. או אותו ראש מפלגת סלח הדין אביחי מנדלבליט, שמוציא אתמול דרך הדוברים התקשורתיים שלו הודעה שאומרת, תקשיבי טוב, גם אם הוא לא ייכנס לכנסת בני גנץ, אותה רעה חולה, חולנית של ממשלה פריטטית ויכולת שיתוק לאומית, תמשיך לכהן כאן, ובלבד שהוא ישמור לו על משרד המשפטים. יעקב, זאת סוגיה מאוד קשה, הליכוד כן. צריך לנצח אותה. יעקב, זה נתון, אתה יודע, מה שאמרת עכשיו זה מדהים לחלוטין. שופטי העליון אומרים, אנחנו לא מבינים את ההיגיון בחוק הזה, ממתי אתם צריכים להבין היגיון בחוקים? אתם צריכים להגיד אם זה חוקתי או לא חוקתי, מה הקטע של ההיגיון שלכם? אנחנו לא עובדים לפי ההיגיון שלכם, אנחנו עובדים לפי ההיגיון של העם שבא לידי ביטוי בבחירות. אבל אתה יודע, דיברת אתה וקרמי על התקשורת, ואני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אני באמת תוהה, כשנתניהו מתראיין לאריה גולן, ואריה גולן אומר לו, אתה שקרן בראיון, דבר שאני לא חושב שקורה איפשהו בעולם, בין מראיין לראש ממשלה, וכשאודי סגל שואל את ראש הממשלה רק על התפל ולא על העיקר וקוטע אותו ולא נותן לו לדבר, זה באמת עובד לרעת ראש הממשלה והליכוד או לטובתם? ברור שלרעת, ברור שלרעת, וכל מי שיגיד לך שזה מחזק את הבייס, זה לא נכון, זה פועל לרעה. הזלזול הזה נכון שזה מלא כבס אצל הרבה מאוד אנשים, אבל ברגע שאתה לא מצליח, קרי ראש הממשלה, להעביר את אותם מסרים, תראה, בכל העולם מדברים על הנס של ישראל, מדברים שרק היציאה שלנו
החוצה, שהיכולת לצאת מהמגפה העולמית היא בחיסונים. ומי שראה את זה היה נתניהו, ואתה מסתכל על עולם התקשורת הישראלי, ואתה רואה כמה הוא מגמד את הנושא הזה. כשאתה רואה שמחביאים את ההצלחה, כן, העולם הוא במשבר כלכלי עמוק, אולי הגדול ביותר זה 100 שנה, וישראל נמצאת בו במקום בין הטובים בעולם. התכווצות כלכלית של 2.4%. התחזיות של האוצר צופות, התחזיות הפסימיות כ-3% והאופטימיות כ-5%. אומרת, יש פה משבר כלכלי, אבל עדיין הוא לא בקנה מידה עולמי. כשמדברים על 5%, וארז, אתה יודע שבכלכלה 5% זה לא אבטלה, הכותרות בעיתונים, 5% אבטלה במדינת ישראל. הלו, נכנסנו לקורונה עם 3%. הכותרות, כן. הכותרות בעיתונים שקרניות, שוב ושוב ושוב. לא רק בעיתונים, גם באולפנים. גם באולפנים, בכל מה שקשור לנושא הכלכלי. אתה יודע, אני מביא המון דוגמאות, אבל אתה יודע, בשיא הסגר השני, כשהיינו באבטלה גבוהה, כי זה שיא סגר, אז באו ואמרו שהאבטלה יותר גרועה מהתחזית הכי פסימית של בנק ישראל, אבל התחזית של בנק ישראל התייחסה לסוף שנה, לסוף דצמבר בלי סגר, לקחו את הסגר ואמרו שזה הכי גרוע, וכשבדצמבר היינו על 12%, כולל חלט, שזה, אתה יודע, 4% אבטלה באמת בלי חלט, אף אחד לא אמר שזה יותר טוב מהתחזית הכי אופטימית של בנק ישראל. ואתה שומע, אתם מדברים על ההכנסות ממיסים שירדו בפחות מ-6%? אנחנו קצת מבלבלים את הציבור. לא מדברים על זה. לא, בכל העובדות האלה. אנחנו צריכים לשים את הכותרת המרכזית. יש פה התגייסות. אני ראיתי גם את ועידת המפלגה, הייתה השבוע ועידת המפלגה. ראית אותה? יצא לכם לצפות בה? לא, עדיין לא. בוועידת המפלגה של נווה אילן, ראיתם שם, היה שם ועידה, ישבו שם ראשי המטות ודיברו, אחד ליטף את השני, אחד סיפר לשני כמה הם גדולים, ואתה מבין איך הציבור הישראלי, מקושמרו ועד רינה מצליח ועבור באברמוביץ', במשך שנים הולעת על ידי וקרן מרציאנו, שמביאה את הנתונים המספריים ברשת של פחד ודרמה, כשהיא יודעת שהמציאות היא אחרת, והיא יודעת, היא יודעת שהמציאות היא אחרת, וכל אחד מייצר את זה. אז כן, יש לזה השפעה, ולכן מה ששאלת קודם, הדברים של אריה גולן ושל אודי סגל ושל קומץ החברים שלו באולפנים, מרביב דרוקר, הוא פרשן פוליטי. שבועיים אנחנו מדברים על כך שיאיר לפיד ב-25 מנדטים לראש ממשלה, אתמול הוא מעתיק את מה שאנחנו דיברנו, ושלושה שבועות הוא לא דיבר על זה. כן. פתאום הוא לוקח את הפרשנות שאנחנו מדברים עליה, והופך אותה לפרשנות שלו. אם זה לא רקדן בלט, אז אנחנו לא מבינים מהי. וכן, הידוס תודעה זה בעיה. אם הליכוד לא יתעשת, יצא החוצה ויגדיל את אחוזי ההצבעה, הוא יפסיד את הבחירות. כן. יעקב, מילה לימינה, אני רציתי לשאול אותם, אבל הם לא רצו לבוא להתראיין פה היום. ימינה חוזרת בעצם לציונות הדתית, זה שוב ושוב אותו ניגון שחוזר, מנסים להגיע לציבור הכללי, לא מצליחים, חוזרים לבתי הכנסת לציונות הדתית, ועכשיו נגד סמוטריץ'. תראה, בסוף אני בקצרה, חצי דקה, כן. אני בדברים האלה חושב שזה נכון, כל אחד יצמיד לעצמו את המגפון לציבור, גם הליכוד ישים את המגפון שלו על הציונות הדתית, ישים את המגפון שלו על ימינה, והם צריכים להבין דבר אחד, כל אלה, כן, כולל ימינה, הסיכוי שלהם להעביר את המשאלות לב שלהם, זה רק בחבירה ביחד. בכלל, אני הייתי מציע, כן, אנחנו חייבים לסיים מילה, לכל המפלגות האלה להקים מתה משותף, בלי ימינה, כן? גימל, חב"ד, ש"ס, אגודה והליכוד, כדי לנצח את הבחירות. אנחנו, כן. אנחנו חייבים לסיים. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך. אנחנו סיימנו את השעה הזאת. תודה רבה לך. אנחנו איתכם עוד שעה, שעה מאוד מעניינת. פרסומות, מבזק, חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם לשעה השנייה, השעה הראשונה עפה מהר, לפחות לי, ואנחנו בשעה השנייה, ואנחנו גם ביום האישה הבינלאומי.
ואנחנו עם כרמי אור, שאיתנו בשעתיים האלה, שאישה בינלאומית. את עובדת גם הרבה עם נשים, נכון? בתחום הכלכלי בעיקר. האמת שאני בעיקר עובדת עם זוגות, אבל ככה, בהקשר ליום האישה, העליתי איזשהו פוסט בפייסבוק לפני יומיים, וקיבלתי תגובות מאוד מאוד מעניינות. כתבתי על זה שיום האישה קצת מקטין אותי ולא מגדיל אותי בצורה הממוסחרת שבה הוא נחוג היום בימים אלה, וככה קיבלתי הסכמה מקיר לקיר, ואני חושבת ש... שיום האישה מקטין אותך כאישה. כן, כמו שהוא נמצא היום. אז רגע, אנחנו עם נעמה על הקו, אנחנו עם נעמה סיקולר על הקו, אישה שאני מאוד אוהב דרך אגב, העורכת הראשית של גלובס, בכלל עיתון שנמצא בשליטה נשית. נעמה, בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב. נעמה איתנו? איתכם, איתכם, שומעים אותי? כן, שומעים אותך מעולה. מה שלומך? אני בסדר גמור. קצת החמנו לך, אני מקווה שלפחות את זה שמעת. שמעתי, איזה כיף. זה היה מאוד משמח, ותודה רבה, וזה הדדי. אבל אני לא מסכימה. את לא מסכימה עם כרמים? לא, לא. אני אסביר אולי גם למה ברשותכם. האמת שפעם כן הסכמתי. זאת אומרת, הרבה מאוד שנים זה גם מה שאני חשבתי. ובשנים האחרונות... השתנתה לי המחשבה לחלוטין, כי הבנתי שלצערי זה לא מובן מאליו. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו להיות נשים בעמדות ניהול או בעמדות השפעה. מאוד קשה להגיע לשם, וגם כשמגיעים לשם זה לא מובן מאליו. מסתכלים עלינו אחרת מגברים, אנחנו מרוויחות פחות מהגברים, כמעט באופן אינרנטי. והבנתי שיש לנו תפקיד בעיתונות, לי יש תפקיד, לפחות בתפיסת עצמי. ויש לנו תפקיד כי לנשים באמת יותר קשה להגיע, לא כן פחות מושרות, לא כן פחות טובות, לדעתי אפילו יותר ארז, אל תיעלב, אבל ברוב המקרים... אני מסכימה באופן חד משמעי. ואני פה באופן צוחק, הכל בסדר, תמשיכו. לא, אבל תראו, אתם יודעים, אני אזכיר לכם, אני אחבר את זה אולי גם טיפונת לפוליטיקה. פעם כשיאיר לפיד היה שר אוצר, הוא בא ואמר, אני רוצה למנות נשים לעמדות בחירות במשרד האוצר, רק נשים. הוא לקח מנכלית, הוא לקח חשקלית, והוא אמר, אני רוצה רק נשים. ורבתי איתו, אז כעסתי עליו, כתבתי נגדו, אמרתי לו, אתה עושה לנו נשים עוול. וואנס, אתה בא ואומר שאתה רוצה רק נשים, כלומר, בהגדרה מילית אותי רק, לא אותי, מישהו מינה, רק בגלל שאני אישה ולא בגלל שאני מוכשרת, זה עושה לנו עוול. והוא אמר לי, לא, אני ממנה נשים רק באשר הן מוכשרות, אבל אני אומר מלכתחילה, ויש נשים מוכשרות, אני מחפש קודם כל נשים, כי אם אני לא אחפש נשים, יבואו לי 10 גברים לתפקיד ואישה אחת. ואם אני אגיד מראש שאני מחפש נשים, אולי אני אגדיל את הסקופ מראש הנשים שמגיעות. אני לא מסכימה עם יאיר לפיד בהרבה דברים, אבל בדיעבד, בהקשר הספציפי, זה הסתבר לי שהוא תודה. וראיתי את זה כשהפכתי להיות מנהלת, וכשהפכתי להיות מנהלת ראיתי את הגבות שהורמו על למה אישה צעירה קיבלה תפקיד של עורכת ראשית, ומה יקרה ביום שהיא תרצה להקים משפחה ויהיו לה ילדים, ועוד כל מיני דברים סקסיסטיים ופחות נעימים שלא בא לי להגיד בשידור. כמי שמסתובבת בעולם, אני מסכימה איתך לחלוטין, ואני חושבת שפתיחת האפשרויות וההגדרה הזו של נשים שתהיינה בעמדות ומוכשרות, ככל שתהיינה הן עדיין נשים בעיני המתבונן, יש פה איזשהו עניין, אבל הייתי רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. זה המצב כרגע. איך אנחנו כנשים, ואיך בכלל, אני חושבת שצריך לרתום גם את העולם הגברי לזה, ואולי זאת הבעיה שלי עם יום האישה, משנות את הפרספקטיבה. מה היינו אומרות היום, אני מגדלת רק 5 בנים, אז אני לא מגדלת בבית בנות, אבל מה היינו אומרות לבנות שלנו? כדי לשנות את זה, כדי שכשיש משרה שמתפרסמת, אנחנו ניגש ונגיש מועמדות גם כנשים, וגם כשאנחנו יודעות שאנחנו רוצות עוד ללדת ילדים, וזה יהיה לגיטימי לחלוטין, ולא נרגיש קטנות יותר, כי אולי, ואני רואה את השאלות גם ברשת, אני רוצה להיכנס להיריון, ואני רוצה גם להחליף עבודה, ואיך אני אומרת את זה למעסיק, והאם אני אומרת את זה בכלל, זאת אומרת, איך אנחנו יוצרות פה מצב שכל הסיפור הזה משתנה? קודם כל, אחד, אני, בגלל זה גם לדעתי, טוב שיש את יום האישה שאנחנו בכלל מקיימים ומקיימות את השיח הזה. אני מסכימה. הייתי רוצה לחשוב שלמלא יום האישה, שאולי זה מה שמפריח זה עצם קיומו של היום, הייתי רוצה לחשוב ולהאמין ולקוות שהיינו מנהלות ומנהלים את השיח הזה בשוטף. אני חוששת שלא.
ולכן אני כן שמחה שיש יום שמוקדש לזה, הגם שאני יכולה להבין למה זה מעורר תחושת אי-נוחות. עכשיו, אני לא בטוחה שאני הבן אדם שיכול לתת עצות לגבי גידול ילדים ואיך מחנכים את הדור הבא. אני כן יכולה להגיד מה אנחנו עושות ועושים. אתם הזכרתם שבגלובס יש בעיקר נשים, אז זה נכון. בגלובס הוא גם נשלט בידי נשים וגם מנוהל בידי נשים, ויש בו גם שיעור ניכר של נשים. אגב, אבל אני יכולה לספר טיפה מה אנחנו עושים כדי להכניס נשים יותר לשיח ולעשייה. ולפני שאני אספר את זה, אני רק אשים כוכבית ואני אגיד שהתחלנו לעשות את זה עם נשים כי אנחנו נשים, וכשבאנו לפני 3.5 שנים לגלובס זה היה הדבר הקל והמובן והמתבקש לעשות אותו, אבל אני חושבת שפיתחנו איזה סוג של שיטה שאנחנו עושים את זה עכשיו גם עם אוכלוסיות נוספות, כי יש עוד אוכלוסיות שנמצאות מחוץ למועדון. לגמרי, אני כבר לוקחת את ורושמת את השיטה, זה נשמע לי כמו איזה, תני לנו את המשנה. אז השיטה היא קודם כל לעבוד בזה, זאת אומרת, ולא להתבייש בזה שעובדים בזה, ולעבוד בזה באופן אקטיבי. יש כאלה שצוחקים עלינו, מה, אתם סופרות ראשים? אנחנו סופרות ראשים, ואנחנו דואגות שבכל כנס ושבמדור דעות, ושבכל פלטפורמה שלנו יש שיעור משמעותי של נשים, כולל פנייה אקטיבית שלנו לנשים, הזמנה שלהם להשתתף ויצירת תנאים שמאפשרים להם להשתתף ביתר קלות, למשל, ליווי בכתיבה, למשל, כל דבר שהם צריכות או כל חשש שעולה להם, וזה יותר ארוך וזה יותר סיזיפי וזה יותר קשה, אבל אנחנו נותנים את מעטפת התמיכה הזאת, אנחנו סופרים את עצמנו כדי לדעת לתקן בזמן אמת ולא לגבות אחרי חצי שנה או שנה שעשינו פאולים, ואנחנו גם כל הזמן מדברים על זה וקוראים לזה, וזה גם מזמן את הדברים האלה, וכמו שאמרתי, אנחנו גם לא עושים את זה רק בנשים. העיתונות הכלכלית היא מאוד, כשפחות שבאנו, לפחות בגלובס, אבל איתן מקומות אחרים, לדעתי עדיין, אני איתן שעדיין במקומות אחרים, מאוד גברית, מאוד לבנה, מאוד אשכנזית. בכלל, העיסוק בפיננסים הוא מאוד גברי. אני רוצה, כן. ומאוד שמאלנית גם. אני רוצה רגע לשאול אתכן שאלה, יש לי שתי שאלות, ובאמת לשתיכן אתן... שתיכן בעניין הזה. אם כבר דיברנו על פיננסים ועל כל הנושא הזה, אני עשיתי שני כנסים בבורסה לניירות ערך בתל אביב, ורציתי להביא גברים ונשים ולהיות מאוזן, ולא הצלחתי, כי... היה לך יותר קשה להביא נשים. תראי, היה לי פאנל פוליטי ששם בסדר יכולתי להביא נשים, והבאתי את הילד נחמיאס ורבין, ונשים באמת ראויות, והילד שקד. אבל בפאנל הפיננסי, מנכ״ל פסגות, מנכ״ל אלטשולר שחם, מנכ״ל הראל, מנכ״ל זה, כולם גברים. אז מה, אני צריך להביא, לא יודע, מנהלת זוטרה במקום מנכ״ל פסגות, כשאנשים רוצים לבוא ולשמוע את מנכ״ל החברה הגדולה מדבר? האם אני צריך להתפשר בעצם על התפקיד בפאנל כדי ליצור איזון נשי? או להביא את מה שיש איזה גברים. לא, אני ארז, אני לא חושבת שגם אנחנו כנשים נצפה ממך שתביא משהו שבעינייך הוא פשרה או לא מתאים. היו כאלה שציפו, היו כאלה שציפו נעמה. לא, אני אגיד לך משהו אחר, אתה רוצה להביא דרג מנכלים, תביא דרג מנכלים, אבל אני אשאל אותך, ולצערי אכן זה המצב, יש 3 מנכליות במדדים המובילים של תל אביב, ויש 5 יושבות ראש, זה המצב, המצב הוא באמת עגום. אגב, כן, עד לאחרונה ברגולציה הפיננסית, היה ריבוי נשים, וברשות הבנקים היה ריבוי נשים, וגם זה כבר איננו איתנו. זאת מערכת ציבורית שמאפשרת יותר גמישות לנשים, אני מעריכה, לעומת השוק הפרטי, ולכן בעמדות ציבוריות... לא, אני רוצה עוד רגע להקשות עליכם. לא, רגע, אבל שנייה, אבל אם את הפאנל המרכזי היית עושה פאנל מלכ"ל, אם כי רצית להביא את מנהלי בתי ההשקעות הגדולים, fair enough, ואין לי שום בעיה עם זה, אבל אולי היית מכניס עוד פאנל שעוסק למשל בניהול השקעות. שם יש נשים, לא מעט, ואחת השאלות שיכולת לשאול אותם, או מי שריאן יכול היה לשאול אותם, האם אתם מרגישות שיש לכם תקרת זכוכית כדי להתקדם לתפקיד המנכ״ל? את יודעת מה, אני נותן לך אתגר. כן. יש לי ועדת השקעות מורכבת מארבעה גברים, תמצאי לי אישה. נתתי לך טוב, אתגר. טוב, אבל לא נעשה, סגור, לא בטלוויזיה. לא בטלוויזיה, אחר כך תמצאי לי אישה ראויה מתאימה לוועדת השקעות, כי באמת שחיפשתי. אבל אני רוצה שנייה לאתגר את שתיכן, אני אהיה פה הגבר הרע, לצורך העניין. הייתי בבית היהודי לפני בחירות מועד א', וראיתי את המתמודדים, גם אני התמודדתי אז, והמתמודדים הגברים
הפיקו סרטונים מקצועיים, הלכו, שילמו 10,000 שקל לאולפן כדי להפיק סרטון מקצועי, והקימו דוכנים ביום של הבחירות, במרכז, דוכנים עם המון אטרקציות, והביאו אוכל, ועשו המון דברים, ורצו מחוג בית לחוג בית כל ערב. ומה אנשים עשו? עשו מצגת בפאורפוינט, והפיצו אותה בקבוצות הוואטסאפ של המפלגה. אז יכול להיות שפשוט נשים רוצות פחות? לא, יש פה עניין חינוכי. בדיוק, תרבותי חינוכי. זה משהו יותר עמוק. אגב, גם אם היית, ארז, רוצה להזמין, או כמובן שרצית, אולי זה לא המילה הנכונה, אבל גם אם היית פונה לנשים כדי להזמין אותם לכנס, כי הייתה מנכלית אישה, הסיכוי שמנכלית אישה הייתה אומרת לך בשנייה הראשונה, כן, אני באה, נמוך ב-50-60% מאשר גבר. אתה יודע, עכשיו אנחנו בקורונה, אז אין כנסים פיזיים, אבל כשאנחנו עושים כנסים פיזיים, אפילו הייתי צוחקת ואומרת, אנחנו מתקשרים להזמין גבר, אומר, חכו, תנו לי לבדוק אם אני לא, אם אין לי איזה טיסה, וכשאנחנו מתקשרים להזמין אישה, אני מתחילה לשאול, רגע, מי יושב איתי בפאנל, על מה נדבר, מה תשאלו אותי, אני יודע מראש את השאלות. עכשיו, יש פה, זה באמת עניין תרבותי, ובגלל זה אני אומרת, שמע, אגב, למה נשים לא מבקשות שכר? נשים לא מבקשות שכר. בסוף השבוע פרסמנו כתבה עם 6 מנהלות סופר בחירות, שכולן סיפור אחד לאחד שהם בחיים לא ביקשו תוספת שכר. אז תגיד, אני כרגיל שאנחנו צנועות, אני אגיד שאנחנו בישניות, אז זה לא, אני גם לא מחלקת... אז באמת ממה, מפחד בישנות או... זה עניין תרבותי. מפחד מביישנות או מזה שרוצות פחות? תרבותי זה סיסמה, אני מנסה להבין באמת... אז רגע, בוא נפרוס את זה שנייה. מלמדים אותנו שיש לנו תפקידים מאוד מאוד מסוימים, לפחות אם אנחנו מדברים על החינוך שלפני 25-30 שנה, ולכן גם בדרג המנכליות אנחנו עוד לא רואים, כי פשוט זה עניין של התקדמות, ואני מעריכה שעם השני, ותקני אותי אם אני טועה, נעמה, אנחנו רואים יותר ויותר נשים שכן נכנסות לשם, אבל יש פה עניין תרבותי שאישה צריכה להוכיח את עצמה הרבה יותר, וגם אין לה מה לבקש, כי הרי היא תיקח חופשת לידה, ואולי תעמיס על המערכת, אז למה שהיא תבקש יותר? ואולי כשהילד יהיה חולה, היא תלך יותר הביתה, אז מספיק מה שמשלמים. זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין שנעוץ עמוק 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 במה שלימדו אותנו כל השנים, ובגלל זה גם פתחתי בשאלה של מה נלמד את הבנות שלנו, מה אנחנו נגיד להם שמותר ואסור, או כדאי, או אחרת, וזה בעיניי מקור השינוי. נעמה, אני אשמח שתשתפי במחשבות שלך. לא, אני מסכימה, אני אספר לכם רק אנקדוטה, שלפני איזה שבוע דיברתי באיזה פאנל של נשים אקדמיות, פרופסוריות, דוקטוריות, מאוד מאוד מכובדות באחת האוניברסיטאות המאוד מכובדות בישראל, ושאלתי אותן למה שאני פונה בפקולטה שלהן, כמובן שזה באזורים כלכליים, פיננסיים, ניהולים, אני פונה לגברים, אני מקבלת טור דעה או מאמר תוך פחות מ-24 שעות, וכשאני פונה לנשים, בדרך כלל לא חוזרים אליי. ואז אמרו לי, למה אנחנו צריכות את זה? באמת זה לא משפיע על הקידום האקדמי שלנו, ואנחנו לא מחפשות את הפרסום. בקיצור, אנחנו מסתכלות אחרת על העולם לצערי, ולהגיד לאישה, בואי תפרסמי טור, כי חשוב שישמעו אותך, וכי טוב שיכירו אותך, וכי אולי זה יקדם אותך בקריירה, ו... זה יותר קשה לנשים. אני אגב, אני מודה ביושר שאני לא אישה כזאת, אבל זה המצב יותר גרוע. אבל אולי זה גם חלק מהכוח שלנו כנשים, שאנחנו יותר חושבות על הדברים, שאנחנו יותר שוקלות אותם. יש בזה גם עניין. ונשארות מאחור בסוף בגלל זה. נכון. במקום לפרוץ על קדמת הבמה. אני לא מצפה שאנחנו נהיה מה שאנחנו לא. אבל זה הכל עניין של מינונים. התפקיד שלנו, ואני מדברת איתכם, כדי קצת לשנות את המינונים, זה הכל. אז מה המסקנה שלנו בעצם, שזה יישאר כמו שהוא, או לחנך את הילדות הקטנות כדי שבעוד עשור או שניים זה ישתנה? מה המסקנה שלנו מהדיון הזה? אני מנסה להבין. אני חושבת, שלי, אני אומרת, זה צריך להיות גם מלמטה וגם מלמעלה. זאת אומרת, זה גם מתחיל בחינוך, וזה גם מגיע מלמעלה, ממנהלים, ממנהלות, מארגונים, שצריכים בעיניי באופן אקטיבי לדאוג לזה, ולכן... עם כל הרתיעה, אני אומרת, בואו, טוב שיש יום האישה שאנחנו לפחות מדברים על זה פעם אחת בשנה, אבל בואו לפחות כאילו נחליט לעצמנו, אם אנחנו לא רוצים יום האישה, אז בואו נעסוק בזה יותר גם בשגרה. כן. אגב, גם אני שאני... אגב, אפרופו פיננסים, מחקרים רבים מראים שנשים מנהלות כספים טוב יותר. הרבה ומנהלות... יותר טוב. ונוכחות שנשים בדירקטוריונים מבחינת ניהול סיכונים יש לה ערך אדיר. זאת אומרת, זה לא רק כולנו עושים אחד לשני ואחד לשנייה נעים בגב, כי זה nice to have. כי לנשים יש הרבה כישורים פיננסיים וניהוליים
שונים ואפילו לעיתים ביתר מגברים. נכון. זה אנחנו יודעים באמת לאורך השנים. יש משהו בפרספקטיבה ובראייה יותר רחבה, ולא לוקחת סיכונים, וזה גם אולי ככה בהקשר, ארז, למה שאמרת קודם, נשים בפוליטיקה נזהרות יותר, וגם לא מוכנות לשים את ההון הפרטי שלהן על משהו שהן לא בטוחות בו, ובפיננסים אנחנו רואים את זה, ובאמת יש הצלחות מאוד מאוד גדולות לנשים, כשהן רק מבינות שהן יכולות לעשות את זה. הכל שאלה זה באמת, ואולי אנחנו נמשיך בזה בשיחה אחר כך, אבל הן צריכות לדעת, אנחנו צריכות לדעת שאנחנו יכולות לעשות את זה. אגב, שאלה אחרונה, דרך אגב, גם אני כשאני מזמין גברים לרעיון, אז מיד כן, ונשים, כמו שנעמה אמרה בדיוק, למה אני צריכה את זה, ובשביל מה, ונראה, ואולי, ומה תשאל וכו'. שאלה אחרונה ככה לפני הפרסומות, נעמה וגם לך קרמי, שתכן בעולם העסקים, החוק הזה שעבר לפני מספר חודשים שמחייב חברות מעל גודל מסוים לפרסם את פערי שכר בין גברים לנשים, בעד החוק, נגד? אני? נעמה, כן? בדיוק השבוע פרסמנו נתונים של ניתחו את כל החברות הציבוריות בתל אביב בערי שכר גברים מול נשים, וראינו שיש פער של בין 30-40% בין גברים לנשים, שזה אגב גם הפער לא רק בחברות ציבוריות, אבל ראינו עוד דבר מעניין, שכשגבר מחליף אישה בתפקיד מנכ״ל של חברה ציבורית, זה אמנם קבוצה קטנה של מקרים, אבל כשזה קורה, השכר קופץ. כן. כל עוד זה המצב, אני חושבת שצריך להמשיך לפרסם פערים, למרות שבעיקרון אני לא אוהבת רגולציה על, במקומות האלה, אבל כשאלה המצב ואלה העיוותים, אז בעיניי זה עוד נדרש. חד משמעית. טוב, אני חולק עליכן, כי אני חושב שהפערים נורא נורא מצטמצמים עם הזמן, ואני לא חושב שמנהל חברה צריך לשקול שיקולים כשהוא לוקח מישהו או מישהי, שצריך להשוות שכר, ואם יש להם איכויות שונות או יכולות שונות, אז למה עכשיו להתחיל להשוות שכר? כל מה שאתה אומר הוא נהדר וצודק ונכון, זה הולך ומצטמצם עם אלה. בעולם אידיאלי, אתה צודק, בעולם שבו אינהרנטי יש פערי שכר של עשרות אחוזים, ולצערי זה עדיין המצב, אז לדעתי, לצערי אנחנו גם צריכים להיות בעולם של רגולציה על שכר, למרות שבאופן כללי, אני גם באיזושהי רתיעה מזה, אגב, ראינו מה עשתה רגולציה על שכר לשכר הבכירים? בדיוק. היא בגדול העלתה. כן. טוב, אני אגיד לכם מה אני לוקח מהשיחה הזאת. יש לי בן גדול שכבר מלמד אותי ולא אני אותו, ובת גם גדולה, אבל שלוש ילדות עדיין קטנות שאני מלמד אותן, אז אולי אני צריך באמת ללמד אותן איך לרצות יותר ולדרוש יותר ולהשיג יותר, כי זאת הדרך אולי. זה מה שאני מבין מהשיחה הזאת. נעמה סיקולר, עורכת ראשית של גלובס, אגב גלובס צריך להגיד, אלונה ברון, הבעלים גם ניהלה מאבק, אני הרצתי אותה כשראיתי את המאבק שלה מול פישמן, והיה שם עוד איזה אוליגרך, והיא נאבקה בהם לבד וזכתה בעיתון, ואני חושב שיש דוגמאות לנשים חזקות שרוצות באמת ומשיגות ועושות את זה, ושמה בגלובס זה קורה. נעמה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה לכם. ויש לך משימה עכשיו להשיג לי חברה לוועדת השקעות. נדבר על זה אחר כך. תודה רבה, יום מקסים. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים עם עוד דברים מעניינים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם הפרשן המשפטי של ערוץ 20, עורך דין יוסי פוקס, בוקר טוב. בוקר אור לכם. מה שלומך? ברוך השם. יופי. תשמע, התחלנו, דיברנו עם ברדוגו בשעה שעברה, הוא הזכיר קצת את הנושא הזה של גנץ ומנדלבליט, ואחרי הבחירות, מה קורה אם גנץ לא עובר? זאת אומרת, קודם כל אני יודע שאתה אומר שאם גנץ לא עובר אחרי הבחירות, הוא כבר לא יהיה ראש ממשלה. חד וחלק, יש סעיף בחוק יסוד הממשלה, הוא סעיף בין עשרות שנים שלא שונה לא בעבר וגם לא בתיקונים שנעשו לממשלה הפריטטית, שקובע שמי שאינו חק לא יכול להיות ראש ממשלה. יתרה מכך, מי שחדל להיות חק, אז זה מכניס, ונגיד במקרה אחר, הוא היה ראש ממשלה מסיבה כלשהי, זה מכניס ממשלה מיד לממשלה שהתפטרה וכו'. לכן,
דבר אחד בטוח, אם הוא לא חק ויגיע אותו חודש לפי אותו הסכם קואליציוני ושתוקן גם בתוך חוק יסוד, יגיע מה זה נובמבר דומני, ואין ממשלה אחרת שהוקמה, ראש ממשלה הוא לא יהיה. בכל מקרה ראש הממשלה המכהן ימשיך לכהן. חכה, עוד בגץ יגיד שהסעיף הזה היה נכון לשעתו, והסעיף כבר לא רלוונטי היום, והוא נוגד את, לא יודע מה, את ההיגיון שלהם, או משהו כזה. כן, טוב, בוודאי שבגץ בעניין, אני אומר דבר די פשוט, כי זה סעיפים יסודיים בחוק, אבל לשאלתך הראשונית, בעצם, ועל כך דומני שדיבר מנדלבליט או התייחס, השאלה שלהם כעת, שעל השולחן היא כזאת, יש פה הרי ממשלה פריטטית מבחינת השרים, מבחינת מנגנון קבלת החלטות. בזמן הנתון כולם חכים. והשאלה שנשאלה היא, אם כחול לבן לא עוברת, וממילא חבריה אינם חברי כנסת, אבל הם עדיין שרים, האם הנושא הפריטטי בממשלה כשרים ובמתכונת של קבלת החלטות, שהיא צריכה להיות שוויונית, האם זה נמשך? אני הבנתי שבהתחלה היועץ המשפטי לממשלה נמנע מלהשיב לשאלה הזאת, ואז ראיתי, הוא אמר שהוא לא רוצה להתערב בבחירות, ואז ראיתי שפורסם שגורמים בסביבתו וכולי, אומרים שזה לא ישנה את מעמדם. אני חייב לומר... גם, רגע, כן. יוסי, אבל גם אם כחול לבן כן מקבלת 4 מנדטים, בסדר? כן עוברת את אחוז החסימה ונכנסת, האם זה נכון שיהיה ראש ממשלה שמנהיג את המדינה, שלא זכה בבחירות דמוקרטיות, ברוב מוחץ או ברוב כלשהו של הבוחרים? טוב, אז זה כבר שאלה, אבל לא בעולם החוקתי. זאת אומרת, ברגע שתוקנו, קודם כל ודאי, אני אגב גם תוהה כשאני רואה מפלגות עם 10 מנדטים, שהראשים שלהם טוענים שהם ירכיבו ממשלה, אבל אני חושב שזו שאלה בעולם הפוליטי, או אפילו הציבורי, אבל מה לעשות, התיקונים החוקתיים, אז האם זה נכון שהחוק גובר על הדמוקרטיה בעניין הזה? זה לא עניין של חוק שגובר על הדמוקרטיה. יש חוק יסוד. חוק יסוד, גם אנחנו, בלי להיכנס למחלוקת ארוכת השנים, אם זה באמת כמו חוקה או מעין חוקה, מה לעשות, כבר עשרות שנים מתקבע הנושא שחוק יסוד, הכנסת מחוקקת את זה בקובעה כרשות מכוננת, ולכן אנחנו גם טוענים שבגץ אין לו יד, לא יכול לגוע בחוק יסוד. לא יכול לגוע. טענתנו גם בחוק רגיל לא, אבל ברור שבחוק יסוד לא, ולכן ברגע שחברי הכנסת תקנו את חוק יסוד ברוב עצום של 70 ח"כים, ונקבע באותו מנגנון של ממשלה פריטטית וכו', שמוביל למקום, אותה תוצאה אולי אבסורדית, בנובמבר, אם לא תקום ממשלה, אני מאלה שאומרים אין מה לעשות, זה מה שנקבע בחוק יסוד, הדרך היחידה לשנות את זה זה תיקונים חדשים בחוק יסוד ברוב של 61 ח"כים. אני גם אגיד לך, קרמי, שדמוקרטית, אם את מדברת על דמוקרטיה ולא על החוק, שזה בעצם מה שיוסי מדבר עליו, דמוקרטית, מי את רוצה שיהיה במקום נתניהו במקרה שאין הכרעה? לפיד כי לא הייתה הכרעה? בני גנץ כי לא הייתה הכרעה? שאלה טובה. נפתלי בנט, גדעון סער עם 9 מנדטים כי לא הייתה הכרעה? ברגע שאין הכרעה, גם דמוקרטית, זה הדבר הכי נכון. ראש הממשלה ממשיך. ואולי הוא מכהן קצת הרבה זמן בשביל לשבת שוב. הוא מכהן מעט מדי זמן, אנחנו חייבים אותו עכשיו מול ביידן, חייבים ראש ממשלה חזק שיודע להתנהל מול הקונגרס והסנאט, וגם יודע להבריא את הכלכלה, אבל זה רגע, אנחנו בואי נחזור ליוסי. לא, סתינו, אבל אני רק רוצה לומר עוד דבר בהקשר של המבנה השלטוני, מדברים על זה הרבה מאוד שנים, ואין ספק שמצד אחד משטר פרלמנטרי, אבל מצד שני הקושי להרכיב קואליציה, וראינו את זה כבר בכמה מערכות, אין ספק שאני מקווה שעכשיו כן תקום ממשלה יציבה וכולי, אבל אין ספק שצריך כבר לתת את הדעת לבצע שינוי שלפחות, גם אם לא רוצים להחזיר את הבחירה הישירה או בצורה כזו או אחרת, שיושב ראש המפלגה הגדולה ביותר הוא מרכיב ממשלה. אני חושב שאם הדבר הזה מקובע בחוק יסוד, הרבה מאוד מהשטיקים והקומבינות בין 3-4 סיעות כאלה ואחרות שמנסות להחליף את מי שזוכה להכי הרבה קולות, זה דבר שלא ילך. בשנים האחרונות יש פה טלטלה מאוד מאוד גדולה למדינה, שצריך באמת לתת את הדעת בתיקונים הנכונים של החוקים, כדי ליצור מציאות של יציבות, כי זה באמת בלתי נתפס. קודם כל, כדי ליצור מציאות שהדמוקרטיה מחליטה, ולא שופטים, לא 11 שופטים שאף אחד לא בחר אותם. ולא היועץ המשפטי לממשלה, אם אתה שואל את ירד, זה הבעיה. שאף אחד לא בחר אותו, נכון. ליבת הבעיה פה, זה שבסופו של יום, אז כולם אומרים לו, בגץ קובע הכל, מחליט הכל, אז זה נכון
בקצה החבל, אבל אני בדעה שמעבר למחלוקת על האקטיביזם השיפוטי, וצריך לתקן את זה ושינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, אבל יש לנו בעיה הרבה יותר חמורה. הבעיה היא של תפקיד שאין לו אח ורע בעולם המערבי, של מישהו שאמור להיות יועץ, למעט הסמכות שלו כתובע ראשי, נגיד להגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה או שופט, ובמקום להיות יועץ, הוא הפך להיות בעצם הקובע בפועל. אין החלטה אחת שמתקבלת בממשלה או בכנסת שלא מצריכה במציאות, כן. או שלא נדרשת להחלטת היועץ. תגיד את זה ברור. זה פשוט תיאטרון האבסורד פה. תגיד את זה ברור, יוסי, הוא הפך להיות ראש ממשלה. זאת המשמעות. אין פה משמעות אחרת. כל החלטה והחלטה הוא דורש שתעבור דרכו, שהכינו לו חומרים, שהביאו לו עבודה, שהביאו לו הסברים, והכל כדי שהוא יגיד אם זה נכון או לא. אגב, זה מחזיר אותנו... סליחה, הוא ביטל, אני בכוונה אומר את זה ככה, הוא ביטל החלטת ממשלה, כי הוא מפרש בצורה מסוימת את נושא המנגנון ההחלטות בממשלה פריטטית, למרות שלא לא בוצע, התקנון לא בוצע. כן. ואז הוא אומר, לא, אני לא... לא ביטלתי, אני רק אמרתי את דעתי, אבל זה אבסורד, הרי הוא לא מאפשר למזכיר הממשלה לרשום החלטה כפי שהתקבלה, אז מה זה אם לא ביטול? כן, וגם אם אחרי הבחירות, בוא נגיד שאחרי הבחירות אנחנו עדיין במבוי סתום, בטח לחודשים הראשונים, ויש ממשלת מעבר, וגנץ עם 4 מנדטים, ונתניהו מחליט לפטר אותו, כי יש לו פי 3 שרים ממנדטים, ומנדלבליט מחליט שלא בעצם. אני קוטע אותך בעניין הזה, כי לפחות אם עמדת היועץ היא כמו שנחשף, שהממשלה פריטטית נמשכת, למעט מה שאמרתי, המגבלה שהוא לא יכול להיות ראש ממשלה, הוא לא יכול, נתניהו לא יכול לפטר אותו, וגם הוא לא יכול לפטר את השרים שלו. הוא לא יכול לפטר אותו גם אם הוא לא עובר את אחוז החסימה. לא, אני אומר, מה שהיועץ אומר הרי זה, שגם אם הוא לא עובר את אחוז החסימה, אז לעניין הפריטטיות, זאת אומרת, השרים, בקבלת ההחלטות, הם נשארים בתפקידיהם, והמשמעות היא שגם ראש הממשלה לא יכול לפטר את שרי כחול לבן. כן, עכשיו, מה אתה אומר בעצם על הדבר החדש הזה שהממשלה מחוקקת חוק שמאפשר להעביר נתונים על הלא מתחסנים לרשויות המקומיות כדי שבסך הכל יעודדו חיסון, לא כדי שיכניסו אותם לכלא או יסגרו להם את העסקים, רק כדי שהם יוכלו לעודד חיסונים, עניין בריאותי, הצלת חיים. מה שופטי העליון אומרים? אנחנו לא מבינים את ההיגיון בזה. אז אם זה לא הגיוני, לפי ההיגיון שלנו, 11 איש מרחביה, שאיש לא בחר אותם, והם בוחרים אחד את השני כל הזמן, אם זה לא עובד לפי ההיגיון שלהם, אז הם מעכבים את החוק, מוצאים צו להקפת הלכים. אגב, כן? צו ביניים, לא רק זה? צו על תנאי שהמדינה תשיב, אלא צו ביניים שבאמת למי שלא מבין, זה מקפיא מצב. אנחנו לא מופתע, כי בעניין הזה באופן עקבי כל הדברים שהם נגד הממשלה הזאת מצד כל אותם ארגוני שמאל מוכרים, או שמוצאים צו ביניים או שמקיימים דיונים בהרכבים מורחבים, כאילו פה יש להם לאותם עותרים איזה מעמד בשלטון במדינת ישראל, ובאמת זו התערבות טוב, על זה פתר, על זה דיברנו קודם. זה אותו אקטיביזם שיפוטי קיצוני. וכשהילד שקד הייתה במשרד המשפטים, ראית שינוי? שינוי במה? בזה לא היה שום שינוי. במה? באקטיביזם בדיוק, השיפוטי בבג"ץ? בדיוק, כן, אז מי כן יכול לעשות את השינוי? לא, אני לא חושב שהעניין הוא במחילה. אני חושב שהסיפור הוא שתהיה קואליציה שאין בה מרכיב שמטיל וטו. ברגע שיש לך את לבני, כחלון, לפיד, אז כל אחד יכול להתווכח למה אז הוא כמו אותם קואליציות. חלק מאשימים את נתניהו, חלק אומרים לא הייתה ברירה. זאת אומרת, יש שבועים, והסיפור הזה בעצם הוא עניין פוליטי לחלוטין. לחלוטין. לי זה ברור כשמש. אני חייב לומר, אני אתמול צייצתי על איזה נקודה, כי הרי טוענים, ואני מכבד כל פוליטיקאי שהוא אומר את מה שהוא אומר, כל עוד לא הוכח אחרת. שמעתי גם מבנט וגם משר, שביניהם אנשי ימין, אני לא שותף לכל ה... הם טוענים שבקונסטלציה, שיש להם קונסטלציה שבה הם מרכיבים ממשלה, והיא ממשלת ימין עם נספחים משמאל. שנייה, לצורך העניין, אז אני צייצתי על נקודה אחת. האם אתם מסכימים איתי שבכל ממשלה מהסוג שאתם מגדירים אותו יישב יאיר לפיד? התשובה היא כן. כי יאיר לפיד... אבל למה לאזרח זה בעצם משנה? לא, רגע, אני רק רוצה להשלים משפט אחד. בוא נאמר שזה נכון, יאיר לפיד עם 20 מנדטים יושב בכל ממשלה, אפילו עומד בראשה איש ימין. בדיוק. זה ברור שיש פה וטו כחלוני של לפיד,
על נגיעה בבגץ, אז מה עשינו? חזרנו לסקואר וואן. למה? כי אם ממשלה חדשה, בכל הרכב שהוא, תיצור יציבות, תעסוק בענייני המדינה, תנהל את המדינה, ולא את הפוליטיקה. בעצם תסתכל על האזרח ותגיד, אוקיי, אלה ואלה ואלה הבעיות שאנחנו רוצים לפתור, אלה האתגרים שאנחנו רוצים לפתור, פחות נעשה שלום אולי עם סעודיה, אבל אנחנו נטפל בכלכלה ונטפל בבריאות ונטפל בחינוך. למה זה משנה האם קוראים להם ימין או שמאל ובאיזה הרכב הם עלו? לא, אז אני אסביר משהו. אני אסביר משהו, זו שאלה מאוד, מאוד חדה, ואני רוצה לתת עליה תשובה תואמת. הנקודה היא כזאת, וכתבו על זה גם ספרים. הימין, שנים רבות, גם שהוא בשלטון, הוא הותיר את המעוזים של המדינה, כמו התקשורת, בית משפט העליון, הפרקליטות, יש עוד גם באוצר, בידי גורמים שמוטים באופן מובהק שמאלה. לא בוצעה החלפה, וגם לא נעשתה חקיקה שתחזיר את הכוח לנבחרים מאותם גופים. ולכן מה שקורה זה, יש אינטרס לכל מפלגה ששותפה בקואליציה והיא לא ימין, להותיר את הכוח בידי בגץ, היש מתאים לממשלה. אבל הוא נשאר כן. גם ככה, אנחנו שומעים לא, שהכוח נשאר אני, גם אבל, בממשלת ימין. אז אני אומר עוד פעם, למה אני חושב, אני 20, מעל 20 שנה, עוסק בסיפור הזה של, בוא נאמר, של המאבק הזה, לא בתוך המערכת הפוליטית, מבחוץ, ואני יכול לומר לך שאני רואה את השינוי הציבורי. פעם אני הייתי צועק ואני שומע מה אתה רוצה. אבנים שחקו מים, עובדה, שבכל סקר הנושא המרכזי על סדר היום בימין, לפני הרחבת היישובים והריבונות, לפני זה, זה תיקון מערכת המשפט. ולכן אני טוען כן. שאם הפעם, אחרי כל השנים האלה, כשזה האג'נדה המרכזית, תהיה קואליציה, בלי משטפים, סליחה על הביטוי, משמאל, שישימו וטו, אני משוכנע שהפעם זה יתממש. יוסי, אני רוצה רגע להתערב, כי נגררנו פה קצת לפוליטיקה, אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות, עוד מעט יהיה לנו רעיון שקרמיון מאוד תהנה ממנו עם דוקטור רונן שובל, שהוא קצת בדעה שלך, ואתם תהיו שניכם מולי. אבל אני רוצה רק להגיד על מה שאמרת. אני חושב שבשנים האחרונות, או בטח בשנה, שנתיים האחרונות, יש ממשלה שלא מתפקדת, בטח האחרונה, הפריטטית הזאת, הממשלה הקודמת שהייתה ימין כן תפקדה. יש ראש ממשלה שמתפקד, שמנהל את המדינה, שהביא את הכלכלה שלנו לאחת מהכלכלות הטובות בעולם בקורונה, שעושה הכל, שעושה שלום, ואני לא הייתי מזלזל, קרמי, לא עם שלום עם סעודיה, ולא עם מדינות המפרץ, ולא עם האמירויות, כי זה יהיה מנוע צמיחה הכלכלי העתידי שלנו אחרי הקורונה, או לפחות אחד מהם, וזה הקטין את הרשות הפלסטינית ואת החמאס ולאלה ממדים מזעריים, ברגע שאנחנו עושים שלום עם מדינות ערב ואף אחד לא שם עליהם, אז גם באירופה לא שמים עליהם וגם ה-BDS נעלם וכל דוקטורינת אוסלו נעלמה לגמרי. אז יש פה אחד שמנהל את המדינה מול פוליטיקאים חסרי אחריות שעושים הכל כדי לקעקע את אמינות הממשלה, להפריע לה לעבוד, ואת יודעת במי הם פוגעים, קרמי? הם פוגעים בעסקים ובמובטלים, ואני אומר את זה שוב ושוב. כל אותם אלה שמשקרים לציבור, שאומרים שהכלכלה מתמוטטת ומתרסקת כשהיא מהטובות בעולם ובקושי יורדת. במי הם פוגעים? הם פוגעים בעסקים שצריכים את האופטימיות כדי לצאת מזה. אנחנו יודעים מה זה יזמים, גם את יודעת מה זה יזמות, גם אני יודע מה זה יזמות. המובטלים צריכים אופטימיות כדי ללכת לחפש עבודה, אבל מספרים להם שהכל רע, ומספרים להם שהאבטלה על הפנים, אז הם לא ילכו לחפש עבודה כי הם חושבים שהכל רע. ולכן אני חושב שיש פה אחד שעובד, וזה ראש הממשלה, ועוד קצת, לא רק אחד, עוד כמה, ויש פה הרבה מאוד שמנסים להפריע, ואז הם אומרים, תנו לנו, אנחנו ננהל את המדינה כי לא מנוהלת. היא מנוהלת מצוין, אנחנו רואים את זה בתוצאות. והגופים הכי גדולים בכל העולם והכי יוקרתיים, קרן המטבע הבינלאומית, שלא לדבר על בנק ישראל שהוא גם גוף מעולה, ו-S&P ומודיס ופיץ' ובלומברג, כולם משבחים את מדינת ישראל, ואלה שעושים הכל כדי לעשות נזק, כדי שנתניהו לא ייבחר, הם אלה שאומרים, זה לא מנוהל, אנחנו ננהל. באמת, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, קרמי, אני אתן לך אחר כך להגיב על זה, כי אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. יוסי פוקס, עורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, תודה רבה לך. נגרנו קצת לפוליטיקה, אבל מה לעשות, זה ימים כאלה. כן, יוצאים לגמרי. ולא אנחנו עשינו אותו. יוצאים לפרסומות.
חזרנו לכם, ו... טוב, קרמי, אנחנו סיימנו עם יוסי ככה, עם איזשהו לעת פוליטי, ליכוד וכו'. מה את אומרת על התוכנית הכלכלית של נפתלי בנט? תוכנית סינגפור. תוכנית סינגפור היא תוכנית נהדרת אם היינו מוחקים את הכל ומתחילים שוב מאפס. כן. יש פה גירעון מאוד גדול לחסות עליו, שבשבילו צריך כספי מיסים. אני חושבת שאחת הרעות החולות שהקורונה יצרה, זה עבודה בשחור, מה שגורם למיסים להיכנס אחרת, או לא להיכנס בכלל, וצריך לתקן את זה הרבה לפני שיוצאים בתוכנית מאוד מאוד גדולה לשינוי. אבל התוכנית ריאלית? התוכנית, שוב, היא ריאלית, אם היינו מוחקים הכל ומתחילים מאפס, אם היינו מקימים מדינה חדשה, היא ריאלית. אנחנו לא. בדיוק. יש בה אלמנטים מאוד חשובים שחשוב לדבר עליהם. בזמנו גם מפלגת זהות דיברה על עקרונות מסוימים כאלה. כמובן שגם הם היו פחות ריאליים מבחינה פוליטית, כי יש פה טבויים מאוד גדולים במדינה, וסך הכל האזרחים לא יודעים באמת באמת להבין תוכניות כלכליות. זאת אומרת, יש פה גם עניין של בואו עכשיו נעשה משהו כדי שמחר יהיה יותר טוב, לעומת בואו נעשה משהו עכשיו שיפגע בנו מחר. יש פה בחירה בעיניי נוראית בקורונה, בואו נעשה עכשיו כדי שעכשיו ניבחר, ומחר לא בהכרח נדע לשלם על זה. ופה אני חושבת שהפער... אגב, אנחנו עושים הכי פחות, אנחנו עם היחס חוב תוצר, זאת אומרת, החוב של המדינה שלנו, יחסית למה שהמדינה עושה, נגיד את זה במילים פשוטות, הוא מהנמוכים בעולם, ממש מהנמוכים בעולם. אבל זה כמו להגיד במשק בית, המינוס שלי יותר קטן מהמינוס של השכנים. לא, למה אני משווה לעולם? אני משווה לעולם כי אנחנו בקורונה, וכשאנחנו בקורונה, אז אין מה לעשות, יש פה איזשהו אירוע עולמי שצריך להתייחס אליו, הדרך הכי טובה להבין אם עושים נכון או לא. לעומת זאת, במשבר 2008, מדינת ישראל הייתה אחת מהמדינות שפחות ספגו, או כמעט בכלל לא ספגו את המשבר, בזכות מדיניות מאוד מאוד סולידית וקווי אשראי מאוד מאוד ספציפיים. מה שקורה פה עכשיו זה שאנחנו משווים את עצמנו לעולם, ובעולם השווקים קרסו ב-2008, אנחנו לא באמת רוצים להיות שם שוב בעיניי. תראה, 2008 היה משבר סאב-פריים, זה לא היה משבר עולמי, זה היה משבר אמריקאי. אנחנו לא היינו מעורבים במשבר, כי אנחנו לא אמריקה. היינו יכולים להיות מעורבים בו עם ההשקעות שלנו, היינו יכולים, חשופות כמו אבל היום. אבל לא השקענו בסאב-פריים האמריקאי, לא השקענו בדברים היום האלה. היום אנחנו כן. תראה, זה שונה, אנחנו במשבר קורונה עולמי, המשבר נוגע בנו, כמו שהוא נוגע בארצות הברית, באירופה, בכל מדינות ה-OECD, וגם בשווקים המתעוררים. הוא פוגע בכולם. שם זה היה משבר אמריקאי. ועדיין הניהול שלו היה מאוד פוליטי. שם זה היה משבר אמריקאי, אבל תראי, אני רוצה להגיד לך, הבעיה, אני באמת רציתי, ביקשתי מימינה, בואו תתראינו, תגידו, תגיבו, הם לא כל כך רצו. אני אגיד לך, יש בעיה עם תוכנית סינגפור, למה? קודם כל, סינגפור היא לא בדיוק מדינה דמוקרטית, יש שם מפלגה שלטת ששולטת ב-60% בערך מבית הנבחרים, חברת התעופה הלאומית של סינגפור היא בבעלות המדינה, תחשבי שאלה הייתה עדיין בבעלות שלנו, עוד כל מיני חברות גדולות בבעלות המדינה שם, בואי, הם היו רוצים להיות כמונו, הם היו רוצים להפריט, הם ירדו ב-5.8% בקורונה, כשאנחנו ירדנו 2.4%, אבל בעיקר, את יודעת, בועז גולן חשף, שכשיאיר לפיד רצה להעלות מיסים, למרות שהיינו בגירעון של 50 מיליארד שקלים, נפתלי בנט תמך בו. אבל היום כשאנחנו בגירעון של 160, 170 מיליארד שקלים, וזה הולך ועולה, נפתלי בנט פתאום רוצה להוריד מיסים בגירעון הזה, ומאיפה להביא את זה, אני לא יודע. אתה יודע, אז אתה אומר את זה שבאוזניה אומרים לנו לסיים, אז אני אפילו לא יכולה להגיב, אבל באמת אני חושבת שיש תוכניות מעולות, צריך לבדוק ולראות איך אפשר כן להכניס את השיח הזה לפחות. נכון, שיח של תוכניות, כן, אבל שיהיו ריאליות, ובעיקר, בעיקר אני רוצה לראות את האנשים שיודעים להעביר אותם, ולא את האנשים שתמכו בוועד העובדים של חברת חשמל, ועכשיו אומרים שהם יעבירו את זה. פרסומות, כבר חוזרים. זהו, אנחנו סיימנו את השעה, את השעתיים האלה. תודה רבה, קרמיור, שהיית איתי היום. אחרינו מני הסייג, שיהיה לכם יום נפלא. להתראות.